שלום, כאן ברקו עם עוד אנבוקסינג, הפעם של חבילה שלי מאיביי של נאוקיוב, 216 כדורונים. זאת החבילה. אהלן, איזה יופי. הנה 4 כדורים מתנה. וזה כל ה-216. הופה, איזה יופי. וואו, הם ממש חזקים. נראה מה עד אפשר לבנות מזה. חזקים בצורה לא נורמלית. אני מתפעל מזה שהם חזקים בגלל שפעם שעברה שהזמנתי נאוקיוב, זה היה נאוקיוב מזויף ומסריח מדיל אקסטרים, שזהו, זה הדבר הכי גרוע שיש ומתפרק. אל תזמינו את זה בחיים, חרא, בזבוז של כסף. אבל זה הדבר האמיתי, מוצק הרבה יותר, כבד הרבה יותר, חזק הרבה יותר. ממליץ לכולם, באמת. ניתן גם קישורים בהודעה שלי. טוב, אז זה היה האנבוקסינג שלי. מקווה שנהנתם. תודה רבה, להתראות.